מה אתה אומר? ומה לבית של רב הירשל? לא נגזר שום דבר? רב הירשל? חרט. בסדר גמור. אז מה? על איזה מפרט טכני אנחנו מדברים? כיווני אוויר, מיקום. רגע, אתה רוצה לעזוב את העיירה? לאט לך. הכיוון? לא משנה. המפרט? לא משנה. והמיקום? גם לא משנה. אז מה כן משנה? החלונות. מה? כן, החלונות. שיהיו גדולים, גדולים מאוד. ואנחנו נדאג שגם יהיו זקים ובוהקים. חלון הוא פתח לתורה ולתפילה.